Okay, Mr. Tama? Can't say Mr. Tama. Mr. Tama? Yes. Then we are calling. אני מוכן... אני מבריח אותו החוצה ברגע שיש לו משקל? למען עשר ספק? לא, אני חושב שיהיה בסדר. זה הבדל קטן. לא, אל תבריח אותו החוצה. נהיה לנו נכון. מוכן לו? נכון. טוב, זה השר האחרון. הצלחה. עשית 400? כמה עשית? 433.5. מזור, מה תיגע? תן לו. יש לך 430 עוד רגע? רגע, יופי, מעולה. מצוין. יפה, תוציא איזה תקוצים?